שלום רב, בעת האחרונה החלטתי לעשות סדנת זום ללימוד טריקים בתשלום, תשלום מזערי. היום החלטתי שהסדנה תקבל לבוש חדש. קודם כל היא בחינם. שנית, אני מעלה מדי יום סרטונים המבוססים על אביזרים שיש בבית בלבד. אין צורך ללכת ולרכוש אביזרים מחנויות קוסמיק. שלישית, מהסרטונים הללו ניתן ללמוד כיצד לבצע את הטריק, ומה שנדרש הוא לעשות, אחרי שלמדתם, לעשות את הטריק מול מראה, וכאשר אתם מרגישים שאתם מוכנים, לעשות אותו מול בן משפחה או חבר קרוב, ורק אז לבצע את הטריק. אתם מתבקשים לא להתערב בכסף, אתם תמיד תנצחו, כי אנשים לא ידעו כאשר תשאלו אותם את השאלה. וכמו כן, אתם מתבקשים שכל אחד כאוות נפשו וככל יכולתו יתרום לי כסף על מנת שאמשיך בפרויקט הנהדר הזה. בתיאור של כל טריק יש את האופן כיצד לתרום ואת השיטה. תודה רבה מראש, ואני מקווה שתיהנו, ואשמח גם לקבל פידבקים. מי שנמצא ביוטיוב אז יוכל לתת פידבק לכל טריק. תודה.